אנחנו קוראים בפרשת ויצא על חייו של יעקב, ויש שני ביטויים אצל יעקב שמדברים על הבדידות שהייתה לו. יש כמובן את הפסוק, ויבטר יעקב לבדו כשהוא נאבק עם המלאך. זה מצ... מציאות אחת, ופעם נוספת שמש... שיעקב אומר, כי במקלי עברתי את הירדן הזה. מה זה במקלי? חכמינו אמרו, כשהוא בורח מעשיו, היה לו רק מקל, לא היה לו כלום. הוא חוזר עם שתי המחנות. זה מה שהיה לו, רק מקל. למה היה מקל? כתוב שאליפז לקח לו את הכל. הייתה, בתחושה האישית שלו, הוא היה הכי בודד שבעולם. לבד, יש לי מה יש לי? כלום. ההורים שלי כבר אמור לצאת מהבית, לבן זה לא מציאה גדולה. אני לבד, אין לי כלום. זו התחושה לבדו. ובאמת, זו הייתה התחושה הכי לא אמיתית שיש. כי הקדוש ברוך הוא אומר לו, בכל מקום שאתה נמצא, אני איתך. אני איתך, ושמרתי לך בכל אשר תלך, כי לא אעזובך עד אשר, אם עשיתי, את אשר דיברתי לך. וזה, לכל אחד מאיתנו צריך להיות מול עיניו. לפעמים אדם מרגיש... על הפנים, מרגיש לבד, מרגיש חלש, מרגיש לא שווה, מה, אני לא... יש לי רק מקל, אני... לבד. אחי, אתה אף פעם לא לבד, זה הכל דמיון. השם איתך, השם אוהב אותך, השם מחבק אותך, ממש, כל הזמן תזכור את זה. כל הזמן תשים מול עיניך, שהקדוש מחויב אותך אהבת עולם. זה המציאות האמיתית, אל תיתן לדמיון לבלבל אותך. זה מה שהשם אומר ליעקב בדיוק בתקופה הזאת, שם שהוא נמצא במקום, הר המוריה, במקום הכי מסוכן, חיות רעות, הכי לבד, שם אבנים, לשמוע, הנה אנוכי עמך, ושמרתיך בכל אשר תלך, אפילו אם אתה מגיע למקום הכי נורא, לבית לבן, תזכור תמיד, אני איתך.